במובן מסוים בארץ לא מכירים אותה. זאת אומרת, הרלוונטיות שלה בארץ היא בעייתית, כי היא איזושהי אגדה שאף פעם לא התממשה פה לכדי, אתה יודע, ב-30 שנה האחרונות לא פתחת רדיו ושמעת ככה פעם בשבוע איזה שיר של חנה אהרוני. אני עדיין מקבל את רויאלטי מצ'צ'ניה, אני אף לא יודע איפה זה באיזה מקום. קשה להבין את הנפחים ואת הממדים. היא הישראלית הראשונה שפצעה לעולם. לא היה אף ישראלי שהגיע למה שהיא הגיעה בימים ההם. היחידה שהגיעה אחר כך, ואתה אופרה חזה. אבל הם עשו פשוט קריירה, אמריקאית ככל דבר, כולל הופעות בטלוויזיה, כולל תוכניות טלוויזיה בדרום אמריקה, כולל הקלטות באולפנים הכי גדולים, עם מעבדים הכי גדולים, עם מחירות, עם להיטים ענקיים. היא פשוט חיה קריירה שלמה באמריקה, ואף אחד פה לא ידע מזה כלום. הטלוויזיה אז לא הייתה מה שהיא היום. כתבה בעיתון זאת כתבה בעיתון, ועם כל הכבוד הראוי, אין לה השפעה המונית כמו 10 דקות טלוויזיה. אני חושב שזה המחיר שנאלצו אז לשלם בשנים ההם, ואני לא חושב שהייתה כל כך ברירה אחרת אם אתה שואל אותי, כי לא הייתה תקשורת כל כך קלה כמו שיש היום, אינטרנט וטלוויזיה וכולי, אפילו לא טלפון בינינו. ומה שיכול היה להיות, שחנה הייתה יכולה להיות, א', זמרת העם שלנו במלוא מובן המילה ולעילה, אבל לא צריך לשקוע שבתקופה שהיא נשאה, הייתה פה אי אהבה לעצמנו, לא רק לשורשים, אלא גם לעצמנו. כל משהו מדי פתטי, הרואי, בציוני וכן הלאה, שהיא כל כך אהבה, לא אהבו. וישראלים בכלל לא אוהבים, אך ישראלים אחרים שמצליחים באמריקה, זה קצת מעצבן אותם. ובצדק, דרך אגב, זה באמת מעצבן. זאת אומרת, למה היא ולא אני? התקשורת, באופן כללי, אם אתה מדבר על יורדים, לא אהבה יורדים. כן, פרובינציאלים מצד אחד, רכושניים מן הצד השני. זה היה דור אחר, דור של רבין.